בו לדבר כאן. ראשית, אודה ואתוודה, אני לא סוציולוג, אני במידה רבה אאוטסיידר לתחום הזה. אני בא מחקר המזרח התיכון המודרני, וכמו שאייל הזכיר, את הדוקטורט שלי כתבתי על הצבא הירדני, היחסים הצבאיים האזרחיים בירדן, משנות ה-50 ועד היום בעצם, כך שיש, היה בדוקטורט גם אלמנט היסטורי וגם אלמנט של מדע המדינה. ובמידה רבה, מה שאני אציג לכם היום הוא, אם תרצו לקרוא לזה, רשמים של אאוטסיידר על התחום שאליו נכנסתי, של היחסים הצבאיים אזרחיים באופן כללי, ושל המרכוז המערבי של התחום הזה באופן פרטי, שראיתי אותו היטב כשבאתי ליישם את כל התיאוריה, את כל הקריאה שלי של התיאוריה, על מקרה המבחן הירדני. ונקודה שנייה שאני אציין בפתח הדברים שלי, זה שאני אדבר פה בעיקר על ההיבט הפוליטי, על היחסים הצבאיים האזרחיים בהיבט הפוליטי שלהם, בין הצבא לבין הממסדים הפוליטיים. זאת אומרת, זה אולי יהיה טיפה שונה ממיקודים של הרצאות אחרות, שיעסקו אולי בהיבטים סוציולוגיים או פנים ארגוניים של תוך הצבא. אני אנסה לקצר את הסקירה התיאורטית שלי, שאני מניח שמוכרת להרבה מאוד אנשים פה, ולצמצם אותה לרשמים שלי או לתובנות שזיהיתי מתוך התיאוריה. ונקודה נוספת, הקריאה שלי של התיאוריה הרבה פעמים, דווקא מכיוון שאני אאוטסיידר התחום הזה, באה מתוך גישה של לזהות כיצד האנשים כתבו, מדוע הם כתבו את התיאוריה שהם כתבו. זאת אומרת, הרבה פעמים הפריפייס של הספרים עניין אותי הרבה יותר מהתוכן, שבו הבן אדם מסביר למה הוא בכלל הגיע לזה. ופה הממצאים שלי היו, אותי, היו מאוד עניינו. ודבר שני, כיצד התיאוריה התקבלה בקהילה המדעית. זאת אומרת, מה היו ביקורות הספרים שנכתבו על אותן תיאוריות. ופה, בעיקר בהיבט של רבקה שיף, גם כן היו לי דברים מאוד מעניינים שאני ארצה לספר לכם. אז ממש בקצרה, התחום של היחסים, ה-CMR, היחסים הצבאיים האזרחיים, התחיל למעשה בארצות הברית, על רקע מלחמת העולם השנייה ועל רקע מאמצי המלחמה של ארצות הברית לכוון את עצמה, את הממסד הצבאי שלה, את הפוליטיקה שלה, להיות יותר יעילה. שני דברים מאוד מרכזיים שהיו ברורים אצל האבות המייסדים של התחום הזה. ראשית, הבחנה אנליטית בין משהו אזרחי, סיביל, לבין משהו צבאי, מיליטרי. ומתוכה יוצאת תפיסה שיחסים צבאיים אזרחיים בריאים הם כאלה שבהם הצבאי כפוף לאזרחי בתהליכי קבלת ההחלטות. במוקד העניין של אותם חוקרים, ואני אזכיר עוד מעט את הנטינגטון ואת יאנוביץ ולזוול, עמד הפרובלמטיק. כיצד המדינה יכולה להיות מוגנת על ידי הצבא ומהצבא בעת ובעונה אחת? או במילים אחרות, כיצד אתה, ממסד פוליטי, מקיים צבא שהוא חזק דיו למלא את כל אשר יתבקש ממנו על ידי ההנהגה האזרחית, ובו בזמן קנוע דיו למלא את מה שיתבקש ממנו בלבד ולא יותר מזה. פה, וההרצאה שלי כל הזמן תזכיר את שני המושגים האלה, זיהיתי שני עניינים. ראשית, גישה נורמטיבית. זאת אומרת, קודם כל יש כזה דבר שהוא אזרחי ויש כזה דבר שהוא צבאי, ושנית, האזרחי צריך להיות עליון על הצבאי, כי ככה זה צריך להיות, ככה זה צריך לעבוד. בעיניי יש פה קביעה שהיא ערכית, קביעה שהיא נורמטיבית. דבר שני, קראתי לזה מרשמית, prescriptive, אתם יכולים לקרוא לזה תכליתית אם תרצו, היעד של התיאוריה הוא מאוד תכליתי, הוא להורות את הדרך כיצד למלא את השליטה האזרחית על הצבא בצורה הטובה ביותר. והשני אלמנטים האלה של הנורמטיביות והתכליתיות עולים וחוזרים לאורך כל התיאוריה בעצם עד היום, ולדעתי היא לא נפרדה מהם עד היום. הנטינגטון ויאנוביץ בעצם היו שני מיקודים שונים. להנטינגטון היה מיקוד של הצבא בתוך הפוליטיקה, כשהטענה שלו הייתה שהצבא צריך להיות מבודד באופן מוחלט מהסביבה הליברלית שלו, מכיוון ששניהם האמינו שהצבא מטבעו הוא מוסד שמרני, אז הצבא צריך להיות מבודד מהסביבה הליברלית שלו, כדי להבטיח שהוא יקבל מתוך כורח, מתוך כפייה ואילוץ,
את השליטה האזרחית עליו, בעוד שיאנוביץ ולזווליטו דווקא היו בגישה שונה. המטרה הייתה אותה מטרה, להבטיח את השליטה של האזרחות על הצבא, אבל השיטה הייתה שונה לחלוטין. הצבא דווקא צריך להיות חשוף ככל היותר לסביבה הליברלית שלו, ויאנוביץ ולזוול דיברו ממש על אינדוקטרינציה הדדית בין איש הצבא לבין האזרח, למשל שירות לאומי לנוער או חינוך פוליטי של אנשי צבא, כדי להבטיח שהם יותר יוכלו במערכת הזאת ולא יודרו ממנה, וככה בעצם להבטיח את הקבלה מרצון של המערכת ולא קבלה מתוך כורח. עד שנות ה-90 התיאוריה, למרות התפתחויות תמטיות ומושגיות, המשיכה במגמות של הנורמטיביות והמרשמיות. חוקרי הדור השני, לקהם, מוסקוס ואנלו, שהיא דווקא הלכה לכיוונים של אתניות בתוך הצבא, ומבחינה הזו דווקא הייתה איזושהי גישה רעננה, המשיכו את הכיוון של הנורמטיביות. זאת אומרת, באופן כללי, קבלה של התחום הצבאי והתחום האזרחי השונים, ומצד שני, כיצד להבטיח את השליטה של הצבא, את השליטה של האזרחות על הצבא. עדיין החוקרים המובילים בתחום הזה היו אמריקאים, מושאי המחקר שלהם נותרו במערב בכלל ובארצות הברית באופן פרטי. היו מחקרים על המזרח התיכון, היו מחקרים על מדינות מתפתחות, ורובם התמקדו בתיאוריית המודרניזציה. אני חייב לומר שכחוקר שבא ליישם את התיאוריה, את ה-state of the art, למושא המחקר שלי, שהוא הצבא הירדני, העשורים האלה של שנות ה-60, 70, 80 היו הרבה הרבה יותר רלוונטיים לענייניי מאשר ההתפתחויות במחקר בעשורים האחרון, לפחות בהיבט הפוליטי של המחקר. המחקר בשנות ה-90 היה מענה לגל השלישי של הדמוקרטיזציה. תשומת הלב המחקרית הוסתה מארצות הברית אל מדינות בתהליכי דמוקרטיזציה ואל הממסדים הצבאיים כממסדים שמעכבים את התהליכים האלה. האם היה פה, כמו שטענו בהמשך, New CMR או התפתחות תיאורטית משמעותית, זה ניגע עוד מעט. בעיניי מקרה המבחן של תיאוריית ההסכמה של רבקה שיף, ה-Concordance Theory, שוב, אני לא אכנס פה לתוך התיאוריה, אני מניח שהיא מוכרת פה להרבה מאוד אנשים, אני אדבר בעיקר על הרשמים, איך שהיא התקבלה, הוא בעיניי מקרה מבחן נהדר, של איך הקהילה המדעית ששקועה בתוך הנורמטיביות והתכליתיות הזאת, מקבלת תיאוריה שהיא בעצם תיאוריה שונה לחלוטין. ומה שרבקה שיף עשתה הוא בעצם שני דברים שהיו שבירה של מה שהיה לפניה. קודם כל, היא לא באה מתוך גישה תכליתית. היא לא טענה שיש לה איזשהו מודל רצוי, שממנו היא יוצאת כדי להוכיח את הטענה המתבקשת, אלא שהיא מתארת, היא רוצה לתאר מה קיים. ודבר שני, לעבוד בצורה הסברית, זאת אומרת, כיצד ומתי מה שהיא מתארת שצריך להתקיים, או שמתקיים, כיצד הוא מתקיים. העיקרים של התיאוריה הזאת, ראשית, היו ערעור הנורמטיביות, בעצם. בסופו של דבר היא אומרת שכל התפיסה הזאת של אזרחי מול צבאי, ושהאזרחי צריך להיות עליון על הצבאי, התפיסה הזאת בעיניה היא פסולה. יש חברות, והיא אומרת את זה בצורה מפורשת, של המילה אזרחי יש בהם משמעות שונה לחלוטין, ואסור לכפות עליהם את המסגרת האנליטית שלנו במערב שיש לשני המושגים האלה. ואני חושב לראשונה, אולי גבי יכול לתקן אותי, הביאה בחשבון את האלמנט התרבותי היסודי לכל מדינה, והיא הכניסה אותו לתוך הניתוח שלה. דבר שני, מכיוון שהיא כופרת בנורמטיביות, היא כופרת גם במרשמיות. היא לא מחפשת דרך להבטיח שליטה אזרחית על הצבא. היא אומרת יותר מזה. לפעמים, למשל, הדרה של קהילה מסוימת ממעמד הקצונה בצבא מסוים, היא תקינה לחלוטין אם היא מתקבלת תוך הסכמה של הקבוצות השונות, הקהילה הפוליטית, הממסד הפוליטי אם תרצו, החברה והממסד הצבאי בנוגע לעניין הזה. תקציב הצבא והגודל שלו, שניסו לשלוט בו בכל דרך אפשרית במחקר, מבחינתה יכולים להיות חשאי, כל עוד שוב שוררת הסכמה בין השחקנים הפועלים בזירה הפנימית לגבי העניין הזה. אם תרצו תיאוריה פוסט-מודרנית, התיאוריה של מוסקוס, מוסקוס קינת התיאוריה של עצמו, ה-Post-Modern Army, זו תיאוריה פוסט-מודרנית, בעיניי. זו תיאוריה פוסט-מודרנית.
על התיאוריה של מוסקוס כבר העירו אחרים שפוסט-מודרן מיליטרי יהיה no army at all. זה יהיה פוסט-מודרן מיליטרי. מה ש... ואני אדלק פה על החלופות, על איך היא, איך היא מציעה, איך מתקדם הניתוח שלה, על, על ההסכמה, מכיוון שהזכרתי את זה קצת, אני אתמקד דווקא באיך התיאוריה התקבלה. ואני, בתור תלמיד מחקר, אני זוכר שקראתי את זה ואמרתי, זה מקרה מבחן קלאסי, שבו המבנה של מהפכות מדעיות של תומס קון מתגשם מול עיניי. איך הקהילה המדעית, ושוב, זה רושם שלי, תקנו אותי אם אני טועה, קמה על רגליה כמעט כאיש אחד כדי לזעזע את יסודות התיאוריה של שיף. ולא כל כך התגובה של הקהילה המדעית לתיאוריה הזאת, כמו הצורה שבה הגיבו כלפיה. אני אצטט פה מספר מהביקורות שקראתי, הביקורות הספרים על הספר שלה. קודם כל, האשים אותה בזה שתשומת הלב שלה נתונה ליחסים צבאיים אזרחיים מחוץ לארצות הברית. האם זה ביקורת לגיטימית? זאת אומרת, בתור בן אדם שמפתח תיאוריה להפך, תפתח תיאוריה שהיא לא מרוכזת בארצות הברית. דבר שני, שהיא לא מבחינה בין הנורמלי לבין הפתולוגי. כאילו שצריך להיות משהו נורמלי וצריך להיות משהו שהוא פתולוגי והיא עושה משהו פסול. דבר נוסף, וזה בכלל היכה אותי בתדהמה, האשמה שהיא מבקשת להרוס את האמינות של סקר היחסים הצבאיים אזרחיים ולערער את היסודות שעליהם היא מושתתת. כאילו התחום הזה הוא דת, ויש כהני דת ששומרים עליו שלא יזעזעו אותו מכל הכיוונים. אותי זה מאוד מאוד עדים. אני חייב לומר שלא הייתי בטוח ברושם שלי, ובתור תלמיד מחקר צעיר וחצוף פשוט כתבתי אימייל לרבקה שיף. ואחרי כמה אקסצ'יינג'ים מנומסים שאלתי אותה אם זה נכון שהרושם שלי שהתיאוריה שלה בעצם לא התקבלה, היא נדחקה לשוליים של של המחקר. התשובה שלה, כפי שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, הייתה לא. היא טוענת שהתיאוריה שלה כן התקבלה על ידי הזרם המרכזי, ושהיא מאוד משפיעה, ושהיא מאוד חשובה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני לא התעצלתי והלכתי לבדוק את זה, ואני יכול לומר לכם, ושוב, תקנו אותי אם אני טועה, רוב המקרים שבהם אני ראיתי שחוקרים משתמשים בתיאוריה של רבקה שיף, הם מקרים מחוץ למערב. דרום מזרח אסיה, אפריקה, מזרח התיכון, אמריקה הלטינית, לא ראיתי שמשתמשים בזה בתוך המערב עצמו. האם הייתה מהפכה אינטלקטואלית? בשנות ה... 5 דקות. מסוף שנות ה-90 היו ניסיונות לרפלקסיה על התחום וטיפולוגיה שלו. את חוקרי הדור השני של היחסים הצבאיים אזרחיים ניסו לכנות אותם בתיאורים כמו New CMR או מהפכה אינטלקטואלית, מכיוון שהם הפגינו רצון להפגנה של בשלות תיאורטית ולהמיר את האינדוקטיביות של התחום בדדוקטיביות. האם היו פה באמת איזושהי מהפכה אינטלקטואלית? קשה לי לומר. אתגרי הדור הראשון של היחסים הצבאיים אזרחיים היו כיצד לבנות מוסדות לשליטה אפקטיבית של האזרחות על הצבא. אתגרי הדור השני שהיו רלוונטיים למדינות פוסט-קומוניסטיות באירופה, מרכז אירופה, מזרח אירופה, היו כיצד לצאת כתוכן לתוך המוסדות שכבר נבנו אז. אבל שוב, היו פה שלושה דברים שעלו וחזרו שוב לאורך התיאוריה. ראשית, למרות ההכרה בגווני ביניים בין אזרחות לבין צבאיות, עדיין הייתה קבלה עקרונית של ההפרדה בין משהו אזרחי לבין משהו צבאי. ואני אצטט פה חוקר שאמר אז בספר באותה תקופה, בלנט, מוכר פה בוודאי להרבה אנשים, כאשר ההנהגה האזרחית היא גם הפיקוד העליון של הצבא, לא מתעוררות בכלל שאלות של יחסים צבאיים אזרחיים. האם זה לא טיעון מעגלי? שאומר, בעצם היחסים הצבאיים אזרחיים בכלל, אני מתחיל אותם ממקרה המבחן המערבי, שבו יש הפרדה מובחנת בין האזרחיות לבין הצבא. רק אז אני יכול לדבר על תיאוריה. לפני כן זה משהו אחר, אני צריך למצוא את הדרך כיצד להגיע למקרה המבחן הזה. דבר שני, המאמץ המחקרי עדיין רוכז בהבטחה של שליטה של האזרחי על הצבאי. וזה אתם יכולים לראות מצוין ב-Security Sector Reform. אותה תיאוריה או אותו ענף שבא להבטיח, גם אם הוא מרחיב את הגישה מהצבא לכיוון כל המגזר הביטחוני עצמו, עדיין המטרה הסופית היא להבטיח את המגזר, כיצד המגזר הביטחוני יהיה יעיל יותר, כיצד הוא יתפקד טוב יותר. דבר שלישי, למרות ההרחבה של המיקוד
מהצבא לכל המגזר הביטחוני, המחשב שווק, אז עדיין הייתה התמקדות בהיבט הפוליטי של היחסים הצבאיים אזרחיים. אם היה איזשהו ערעור על התיאוריה המרכזית, על הזרם המרכזי של התיאוריה, הוא בא מכיוון ה-Security Studies, מהכיוון של הסקיוריטיזציה, מהכיוון של השאלה של מה הם בכלל מוצגי העוצמה והסדר, וכשמדברים על ביטחון, ביטחון למי? אם הביטחון הוא למדינה או הביטחון הוא לאזרח? אז את הסיכום של התיאוריה כבר קיבלתם פחות או יותר, את הממצאים שלי, אני אעשה ממש בשלוש דקות האחרונות קצת מהרלוונטיות של כל זה למקרה המבחן שלי, למקרה המבחן של הצבא הירדני. ראשית, אין שום רלוונטיות. אני סיימתי את הפרק התיאורטי, את המסגרת התיאורטית, אחרי חודשים ארוכים של עבודה, על התיאוריה ועל הטיפולוגיה של התיאוריה והכל, ועמדתי לפני שוקת שבועה. כיצד אני בא להשתמש בכל המושגים לחלוטין לא רלוונטיים, שהחוקרים המובילים עצמם, כמו דש, פיבר, מודים שהם מראש לא ניסחו את התיאוריות שלהם בכלל, למקרה מבחן שהם מחוץ למערב. ובסופו של דבר מצאתי את עצמי משתמש בטלאי על טלאי. לוקח קצת מרבקה שיף, לוקח קצת מה-Security Studies, לוקח קצת ממושגים של גבולות של לקאם על הצבאי והאזרחי, משתמש קצת בדברים שגבי דיבר עליהם, על הרשתות הלא פורמליות וכן הלאה וכן הלאה. והממצאים או הכיוונים שאני מציע לעתיד, לאחר השוקת השבורה הזאת שאני נתקלתי בה. ראשית, כמו שאני רואה ממקרה המבחן הירדני, וחלק מהעבודה שלי הייתה גם עבודת שדה בירדן, בעיקר בקרב גמלאים של הצבא. ראשית, אני הייתי אומר שיבה ליאנוביץ. התפיסה של שליטה אזרחית על הצבא, אפילו בקרב החוקרים של הזרם המרכזי, היום היא כבר פחות מקובלת. גם פיבר בתיאוריות החדשות שלו, גם דש וגם בלנד, מודים שבסופו של דבר הצבא צריך איכשהו לקבל מרצון את כללי המשחק הדמוקרטיים. הם מודים שבעצם אין מי שישמור על השומרים בחשבון אחרון. אין גורם שגם במדינות דמוקרטיות מפותחות, שיכול לוודא שהצבא עושה מה שהוא מתבקש לעשות. פיבר הגדיר את זה מצוין בתיאוריה שלו של principal agent ושירקינג מול וורקינג של הצבא. לצבא יש דרכים להשתמט מהכפיפות לאזרחות. זה דבר ראשון. דבר שני, היסודיות התרבותית. אני ראיתי את זה בצורה נהדרת במקרה הירדני. אפילו כשהשוויתי אותו למקרה מבחן מהמזרח התיכון הערבי, ראיתי שיש מקרים שרלוונטיים לירדן שלא רלוונטיים לאף מקרה אחר במזרח התיכון הערבי, וזה בגלל החברה השבטית והמאוד מסוימת והצורה של הקשרים החברתיים שמתקיימים בירדן. דבר שלישי, וזה חוזר למה שיגיל דיבר עליו, על המרקט, לפחות ככל שאני רואה את זה, בירדן ובמזרח התיכון באופן כללי, מזרח התיכון הערבי, זה יהיה הסיפור של היחסים הצבאיים אזרחיים בעשור שניים הקרובים. הנאו-ליברליזם שבר כמעט כל דפוס אפשרי בניהול, בהתנהלות של היחסים הצבאיים אזרחיים במדינות המזרח התיכון הערבי, הוא מפרק את המגזר הציבורי, המייצג של המגזר הציבורי המפורק הוא הצבא, ומתוכו צומחת האופוזיציה למשטר. הצבא לא, אין לו דרך היום אולי לקיים הפיכה במדינות שכבר התבסס בהם השלטון, המבנה השלטוני הקיים, אבל יש לו דרכים לתעל את הביקורת שלו, ובדרך כלל לא הביקורת המדינית, אלא הביקורת הכלכלית-חברתית, דרך גמלאי הצבא לכיוון המשטר. ובחודשים האחרונים זה היה ניכר בכמעט אינטיפאדה של גמלאי צבא מאוד מאוד בכירים, מדרגת אלוף ומעלה בירדן, שכוונה ישירות נגד המלך. בדיוק על הנקודה הזאת. אז אם יהיו לכם שאלות בהמשך על המקרה הירדני, אני אשמח לקבל אותן. תודה רבה.